אנחנו ממשיכים. אני מבקשת מכם לחזור למשובים שכתבתם ולבדוק את עצמכם. תנסו לקרוא את המשוב ועכשיו תבדקו. האם פתחתם במשוב חיובי? האם התמקדתם בנקודה 1 או 2 או שהכנתם לתלמיד רשימת מכולת של הערות לשיפור? האם יש מילים שניתן להחליף במילה אחרת? מעודדת, מפתחת, מצמיחה. אילו מילים הייתם מחליפים? כתבו בצבע אחר את המילה החדשה. אני מזכירה לכם שאני אחר כך אקרא את המסמך השיתופי ואני אגיב במידת הצורך. קחו לכם עכשיו כמה דקות ותבדקו את עצמכם, אתם יכולים לעצור את ההקלטה. אנחנו חוזרים. מה שעכשיו אנחנו ננסה לראות איך אנחנו בונים תוכנית עבודה בעקבות תוצרי הכתיבה. יש לנו תוצרי כתיבה של תלמידים, בדקנו את התוצרים, קראנו, עברנו תהליך עם התלמידים, ועכשיו ישנם חלק מהתוצרים שלא עשינו תהליך של תיעוד והשבחת כתיבה, ואנחנו רוצים לעשות איזושהי פעולת התערבות עם התלמיד עצמו, בקבוצה או במליאה. אז בואו נראה כמה דוגמאות מתוך עבודות שראיתי בשטח. מטלה אחת שניתנה בכיתות ב'. המטלה הייתה לכתוב סיפור לתמונה. מה המורה ראתה? המורה ראתה שהכתיבה של התלמידים מאוד מצומצמת, שאין הרחבה לפעולות של הדמויות, חסר תיאור דמויות. מה המורה עשתה? בואו ניכנס לדוגמה. המורה הציגה בפני התלמידים תמונה. לפני שהיא עבדה עם הקבוצה שצריכה חיזוק, יש לה בכיתה 6 תלמידים חזקים שהם לא צריכים את החיזוק הזה. הם כתבו סיפור והסיפור היה בנוי ברצף הנכון, עם עלילה והכל היה בסדר. הם יוצאים לעבודה אחרת מחוץ לכיתה למטלת כתיבה חדשה. מאוד חשוב לא לעבוד באופן דיפרנציאלי ולהתאים את המשימות לתלמידים שזקוקים לתגבור. עם הילדים שנשארו איתה בכיתה, מה היא עשתה? היא הקרינה בפני התלמידים תמונה על הלוח, והיא ביקשה מהם לכתוב מה הם רואים בתמונה. השלב הבא זה להכין טבלה ריקה על הלוח ללא כותרות. המורה ביקשה מהתלמידים לספר מה שהם כתבו. הם דיברו על מה הם רואים בתמונה, הם כתבו מה הם רואים בתמונה, היא עכשיו רוצה לשמוע. כל מה שהילדים אמרו, המורה כתבה בתוך העמודות בטבלה, כאשר אני מזכירה שאין כותרת לעמודות בטבלה. בעצם יצרנו כאן מאגר של מילים. לאחר שהמורה כתבה את המילים בעמודות, התלמידים התבקשו לתת כותרת לעמודה. הם בעצם עשו הכללה למילים שהם קראו. למשל, אם הם בעמודה אחת כתוב 3 ילדים, בת, 2 בנים, עץ, אלו בעצם דמויות. אם הם אמרו גינה או חצר, זה מקום, וכך הם נתנו לכל קטגוריה שם. לאחר מכן, המורה ביקשה מהילדים לכתוב מה לדעתם עשו הדמויות לפני התמונה, ומה הם עשו אחרי התמונה שאנחנו רואים. ובעצם יש לנו כאן איזשהו רצף עלילתי, לפני ואחרי, כשהם נעזרים ברמזים שהם רואים בתמונה. אם יש כאן מעדר ומשפך ואדמה, אז הם משערים שהילדים בעצם נטעו את העץ הזה. אוקיי? ויש כאן שיח על מה קרה לפני ואחרי התמונה. לאחר שבעצם יצרנו מאגר של מילים, הילדים שיערו מה הילדים עשו לפני ואחרי התמונה, יש הזמנה לכתיבה. ובעצם ההזמנה היא לכתוב סיפור מתאים לתמונה, להיעזר בכל המילים שאנחנו רואים על הלוח, בקטגוריות שהם כתבו, ובשיח שהם קיימו בכיתה. כאשר המורה לוקחת קבוצה אליה, המורה יושבת עם תלמידים מתקשים, שהמילים והתיווך שהיא עשתה במליאה עדיין לא מספיק והם צריכים עוד תמיכה. לאותם תלמידים המורה פיזרה מילים ותמונות על השולחן, והם כתבו ביחד את הסיפור. בעצם אנחנו רואים כאן גם עבודה דיפרנציאלית על פי הרמות, וגם התייחסות למשהו שהמורה זיהתה בתהליך של קריאת הכתיבות של התלמידים. אני חוזרת לדוגמאות נוספות. לקראת ט"ו בשבט התבקשו התלמידים לכתוב מכתב לחברה להגנת הטבע, ולבקש מהם לשמור את היער הנמצא בקרבת בית הספר, ולא לאפשר לעירייה לבנות שם שכונת מגורים. מה המורה ראתה? המורה ראתה שבכתיבות חסרים טיעונים.
המבוססים על דעות של מומחים בתחום. רוב הילדים כתבו מה דעתם. מה המורה עשתה? ברמת קבוצה היא פיזרה בכל קבוצת טקסטים שיעזרו לתלמידים לאתר טיעונים נגד בניית שכונת המגורים. היא ביקשה מכל קבוצה לקרוא את הטקסטים ולסמן את הטיעונים בטקסט. באופן יחידני, כל תלמיד חוזר אל הטקסט שהוא כתב, מוסיף את הטיעונים שסימן כאשר קרא את הטקסט. השיח במליאה הוא לא רק על הטקסט והתוצר הסופי, אלא הוא על התהליך. במה בעצם עזר לנו הטקסט, איך מתוך הטקסט הילדים הביאו טיעונים שעזרו להם והוכחות לכתיבה שלהם. דבר נוסף שהמורה ראתה בטקסטים של התלמידים, שחסר המקום האישי של הכותב, הבעת דעה אישית איזושהי תחושה של רגש. מה המורה עשתה? רק לגבי המקום האישי של הכותב, אני מראה דוגמה. המורה בעצם הביאה להם המון אייקונים, שזה לעשות השפה שהילדים משתמשים. ובעצם הם ביחד חשבו איך הם מאבים את הרגש. איך מרגישה הדמות בסיפור, הם מנמקים והם הביאו דוגמה. הם הוסיפו פעולות לדמות שיסבירו את הסיבה לתחושה. מה הסיבה שהדמות מרגישה כך? מהי דעתכם על? הם הסבירו, נמקו והוסיפו. איך אתם מרגישים? מה גרם לכם להרגיש כך? והם עשו איזשהו שיח לגבי הרחבה על דמויות. ואני רק מתקנת את עצמי, זאת הייתה הכתיבה הנוספת והאחרת, לא על הכתיבה הטיעונית. זה בעצם כתיבה נוספת שהתלמידים כתבו. אנחנו ככה עוברים על אופן איסוף העבודות. אז אם דיברנו קודם על תלקיט שהוא קשיח והתלמידים מעיינים בו, אני מזכירה שאפשר להשתמש גם בתלקיט דיגיטלי. תלקיט דיגיטלי זה מאוד דומה למחברת השיתופית שאנחנו משתמשים בה בקורסים שלנו. זה דומה לטופס השיתופי שעכשיו נתתי לכם לכתוב. בעצם מה שיש כאן זה נוח מאוד גם מבחינת התלמיד לכתוב שוב טיוטה, כי הוא עושה העתק הדבק או מתקן על המסמך עצמו, וגם המורה יכולה להגיב כשהתלמיד לא נמצא והוא עובד מרחוק. אם אתם רוצים לדעת איך בונים את זה, מי שעדיין לא יודע, אפשר להיעזר ברכזי התקשוב ובמדריכות השפה, כדי ליצור לכל כיתה בדף באתר שלכם אפשרות למחברות שיתופיות. זאת כאן רק איזושהי דוגמה, ואני ממשיכה. בעצם הגענו לסיומו של המפגש. מה שאני מבקשת מכם זה לחזור לטופס השיתופי, ולעשות איזשהו סיכום קצר על המפגש שלנו. מחשבות, תובנות, שאלות. אני גם מאוד אשמח לשמוע עם מה יצאתם מהמפגש. אם יש איזשהו נושא בתהליך הכתיבה שהייתם רוצים להעמיק בו. אני ממליצה לקחת כתיבות של תלמידים ביחד עם המדריכות בבית הספר, וליצור דיאלוג דומה למה שעשינו כאן, כדי לבנות תוכנית עבודה מותאמת לתהליכי הכתיבה של התלמידים. אני מזכירה שאנחנו כל הזמן מדברים על הקשיים של התלמידים בכתיבה, וכמה חשוב לעבוד על תהליכי כתיבה. אז ככה אני אסכם בכמה מילים את שני המפגשים שקיימנו, לא רק המפגש שאתם מאזינים היום, אלא גם המפגש הקודם. מאוד מאוד חשוב זה לתת את המקום ואת הזמן לתרום כתיבה. אנחנו לא ישר רצים ממשימת כתיבה אחת למשימת כתיבה שנייה. אנחנו חושבים על הכתיבה, אנחנו קוראים כדי להגיע מוכנים לתהליך הכתיבה. אנחנו שואלים שאלות, אנחנו מתייעצים, אנחנו נחשפים לטקסטים שיעזרו לנו בתהליך הכתיבה. אנחנו יוצרים מאגר של מילים, רק לאחר מכן אנחנו מתיישבים לכתוב. ותהליך הכתיבה דורש זמן, דורש תכנון, דורש שיח עם אחרים, ולא לוותר על התהליכים האלה. עדיף לכתוב פחות, אבל לכתוב איכותי, ולא המון כתיבות. אנחנו הרבה פעמים רואים עוד שיעור כתיבה ועוד שיעור כתיבה, ואין שיח על הכתיבה. ברגע שילד כותב, אבל אנחנו לא יוצרים דיאלוג על הכתיבה, לא קידמנו כתיבה, ואת זה אני מבקשת לזכור. אז תודה לכם על ההאזנה. אני מזכירה שאם יש שאלות, אני אענה במסמך השיתופי. אתם גם יכולים להגיע עם שאלות למפגשי ההדרכה, וערב טוב לכולם ולילה טוב, ואנחנו נשתמע במפגשים הסינכרונים הבאים.